אני מנסה לדבר בעברית לאט, אם משהו לא מובן, או שאני מדבר צרפתית, לא יכול לדבר צרפתית כל כך. עוד לא. עוד לא. אז אני רוצה לחשוב ביחד. אני רוצה להיות בן אדם גדול. אתה גם רוצה להיות בן אדם גדול? כן. כולנו רוצים להיות אנשים גדולים. זה מה שרוצים. אבל התורה לא נותנת לי. כי התורה אומרת לי, תשמור שבת, תעשר את הפירות. היא עושה לי ככה. התורה עושה לי ככה. אני רוצה להיות בן אדם גדול. והתורה עושה אותי בן אדם מאוד דתי, très religieux. אבל ככה. נכון? בבוקר אני קם, צריך לטילת ידיים. אחר כך ברכות השחר. אחר כך להתפלל, ציציס, תפילין. לא, היום אני רוצה ללכת על הסן. ואחר כך אני אומר, לא, אתה לא הולך על הסן, אתה הולך לבית כנסת. עושה אותי קטן. זו השאלה. האם התורה זה דבר כמו שחושבים, שזה חיובים כאלו, מחויב לעשות, וזה רסטריקציון, קוראים לזה בצרפתית. זה רסטריקציון. Je ne vais faire pas ce que je veux. לתורה, elle m'a dit, moi je ne peux pas faire ce que je veux. זה מה שיש. אז איך אפשר להיות גדול? אני אהיה קטן. ככה. מאוד חרדי. מאוד. אבל, ככה. לא, אני לא רוצה. אני רוצה להיות בן אדם. C'est un problème? Oui. זה בעיה, אנחנו רואים, לא. אתה תהיה בן אדם גדול בעולם הבא. לא. תודה רבה. אני רוצה, לפני שאני מת, אני רוצה להיות אדם גדול, לא רק אחרי שאני מת, אז איך, מה קרה לנו? למה יש לנו תורה שהיא אומרת על כל דבר? מה צריכים לעשות? למה? איך זה עושה בן אדם גדול? ברור השאלה, il y a quelqu'un qui n'a pas compris la question? Vous avez compris? Non, rien du tout. Rien, non. Voilà, il n'y a pas. La question est que la Torah, elle a une ensemble de restrictions. Et moi, je vais être un homme qui est plus grand, plus développé. Mais la Torah ne permet pas de se développer comme je veux. La Torah dit d'avoir ce que je dois faire. Et puis ça fait un homme très religieux. Très, très religieux. Mais il ne va pas être un homme, un grand homme. Oui, un chose comme ça. Émancipé. Émancipé, oui. C'est rien carrément, émancipé. Là, le problème est clair. Oui. Ok. אז מה עושים? למה? אבל התורה רוצה שאני אהיה בן אדם גדול. בואו נראה. בעולם, dans le monde, sans תורה, בתוך העולם, אנשים גם רוצים לגדול. מה הם עושים? הם אומרים, יש לי un talent, קוראים לזה. יש לי משהו, אני איש של ספורט, או שאני איש של מתמטיקה. אני הייתי מתמטיקאי. למדתי באוניברסיטת ציריך, הייתי מתמטיקאי. עכשיו,
להיות מתמטיקאי זה דבר מאוד גדול. לעשות, לדעת איך שאפשר לעשות ככה ואחר כך. משהו כזה, אז אני למדתי מתמטיקה. אז אני רוצה לגדל אותי כמתמטיקאי. אני רוצה להיות מתמטיקאי גדול. אז הילברט היה מתמטיקאי גדול. יש פה איש מתמטיקאי, יש פה אנשים שלמדו מתמטיקה? לא? כן, כן, כן. יש כל מיני אנשים שעוד בזמן... אני מכיר את האחיין של פאול כהן. מי שמכיר כהן, זה היה אחד, הוא היה איש באמריקה, איש גאון. אז אני הופך להיות למתמטיקאי. אני גודל, תסתכלו איך זה הולך. אני גודל כמתמטיקאי. ואני גודל כמתמטיקאי. אבל בין אדם לחברו, אני גודל כמתמטיקאי, אבל בין אדם לחברו, je prends un talent que moi j'ai, et puis je développe le talent, mais ça va me développer seulement dans une dimension, comme ça. Je suis très talenté d'être un mathématicien. אני אהיה מאוד גדול, מאוד גדול, אבל... בשעה חלש. אבל אני רוצה להיות ככה, גדול. ככה, לא ככה. איך עושים את זה? אתם ראיתם פעם מישהו שמאוד גדול בתחום אחד, אבל לא כדאי לשבת איתו בארוחת צהריים. ראית פעם? כן. לא ראית? אני ראיתי. אין הרבה. אין הרבה? גדולים. גדולים? גדולים אין הרבה. אבל זה דבר שקורה כל הזמן. אני רוצה לגדול ככה, ולא לגדול ככה. רוצה לגדול ככה. איך עושים? כאן נכנסת התורה. בגלל זה התורה אומרת על כל דבר מה לעשות. על כל דבר מה לעשות. עכשיו, צריכים לדעת, יש פה משהו אינטליגנטי. זה une chose intelligente. אבל זה דבר מאוד עמוק. תראו איך זה עובד. התורה אומרת לי מה לעשות. אבל אני לא צריך להיות רק בן אדם שאומר לתורה כל הזמן, כן, כן, אני עושה. En France encore, se dit, béni, oui, oui. לא, לא. זה לא הנושא. הנושא זה שאני פוגש את התורה. אני רואה, משהו רוצים ממני. אני לא לבד. במקום שאני נמצא, משהו נמצא איתי. ואני לא יכול להיפטר מזה. אני לא יכול להיפטר, איך קוראים לזה בצרפתית? לא, débarrasser, libérer. Je ne veux pas libérer du demande de Torah. La Torah m'a dit que moi je dois être une personne qui est gentille à les autres. Mais moi, je suis un lonely wolf, you know, I'm alone. Moi, je n'ai pas les inclinations de... Je n'aime pas être avec les gens. Je n'aime pas. כן? אתם לא מאמינים לי, אבל אני לא אוהב להיות עם אנשים. לא? ממש לא. אני אוהב להיות לבד. מיזנטרופ. אני, כן, נכון, ככה. שקוביד בשבילי, עבורי, קוביד, ça marche avec moi. Je suis seul. לראות אותך, יכול להיות לבד, שלום. יש לי מה לעשות. אבל לא. אתה צריך לדבר עם אנשים. אתה צריך לדבר עם מישהו אחר.
אתה צריך לגדול שם גם כן. אתה לא יכול לקחת את הטלון שלך ולגדל את זה בלבד. אתה צריך לגדול בכל השטחים. יש כאן מהדברים הגדולים ביותר שיש בתורה. דבר שבשבילי זה היה כמו שוק שראיתי את זה פעם ראשונה. אם אני רוצה להיות איש של ספורט, אני לא יודע, בצרפת עדיין עושים ספורט או רק אוכלים בגט, מה עושים? אני רוצה להיות איש של ספורט. אז אני עושה לעצמי יעד, קוראים לזה, un but, B-U-T, un but. אני עושה לעצמי, ואני יודע, אני רוצה להגיע לשם. ואז אני עובד חזק. למה? כי אני לא שם. אני פה. אבל la motivation se prendre d'un but qui est dehors moi. Oui, un but qui est dehors moi. Par exemple, moi j'ai le diabète. לא נורא, אני אפילו לא לוקח תרופות, אבל אני צריך לאכול ולעשות הליכה. אני צריך גם לעשות ספורט. אני צריך לעשות, מכירים את זה? ככה? אלטרופיל. דמבל ליפטינג, you know? זה מה שאני צריך לעשות. עכשיו אני יכול להרים 80 קילו. כן? לא נורא. אני יותר מ-80 קילו, תאמין לי, אני יותר. אבל אני יכול להרים 60, 70, 80 קילו, אני יכול להרים. אבל אני הייתי יכול לעשות ביט, שאני רוצה להרים 120 קילו, 150 קילו. אני יכול לעשות ביט כזה, זה בסדר. אבל אני בן 66. אם אני אגיע לביט, הרגליים כפות, הלכו. Vous comprenez? Qui joie, moi je suis diabète. Et moi je dois faire le dumbbell lifting. Oui? Je dois faire ça. Et moi je peux prendre 80 kilos. Mais je peux faire un but de soulever. De prendre 130 kilos. 140. Mais oui, je peux faire un but. Mais quand je vais arriver à le but, mes genoux, ils sont finis. Parce que moi, je suis 66. âgé. אסור לעשות את זה. אסור. אבל אני לא ידעתי, אני לא רופא, זה ביט. אם אתה שם ביט, מאיפה אתה יודע שאתה לא מזיק לעצמך? אני רוצה להיות מתמטיקאי. אולי אתה תהיה קריפל? זה קריפלים? מה זה קריפל? נכה? נכה, נכון? אולי תהיה נכה. אנדיקאפי. כמו זה. אנדיקאפי. מאיפה אתה יודע? אני רוצה להיות ספורטאי. בשבילי, אני שוויצרי. אז בשבילי, האולימפיאדה של משחקי אולימפיה בחורף, בשביל שוויצרי, סקי, אז גם לפרנס, אז בשבילי, שוויצרי, סקי זה משהו, אז אני צריך לדעת מה שהולך שם. אז כשהתעניינתי, ראיתי שאנשים הורסים את החיים שלהם. אנשים עושים כפות לעצמו, הם מגיעים לביט מאוד גדול, אבל לוקחים סמים, ובגיל 20 החיים נגמרים, כבר אין חיים, אבל הם הגיעו להרבה מאוד, ומדליית זהב, כל העולם כולו עושה ככה, וכפות, בפרט בדבר שאני לא יכול להסתכל, זה היה איך קוראים לזה? פטינאז'. פטינאז'. אייס. אייס סקייטינג. שעושים כל מיני דברים ככה, בנות, אני לא יכול להסתכל על זה. אבל שם, כדי לעשות כל כך הרבה סיבובים באוויר,
אתה לא יכול להיות יותר מבין 16 או 17, אי אפשר. בין 20 לא יכול, כי אתה מדי כבד, זה צריך אנרגיה כל כך חזקה, אתה לא יכול לעשות את זה. אז אתה צריך בגיל 17 להגיע להישגים אדירים. ומה בגיל 20 יהיה? לא יהיה לך ילדים, לא יהיה לך שום דבר, כלום, הרסת את החיים, כי אתה מגיע לביט, מאיפה אתה יודע שזה לא קורה לך? אני רוצה להיות עשיר, מיליארדר. אולי אני אהיה קריפו. הנדיקפי. אני רוצה להיות ספורטאי. אני מזיק לעצמי. מאיפה אתה יודע שאתה לא מזיק לעצמך? מאיפה אתה יודע את זה? זה כמו שאני צריך להרים 140 קילו, אני יכול, אבל אני מזיק לעצמי. אני קפוט אחר כך. מאיפה אתה יודע שהביט שלך לא עושה אותך קפוט? מה התשובה? אתה לא יודע. אתה לא יודע. אתה גודל בצורה כזאת שאתה קובע, אתה עושה פלן, לפלן, que tu dois arriver à un but qui est impossible, il n'est pas impossible, il est possible, mais il va faire le dommage à ton corps. À ton corps, ou à ton nefesh, à ton corps ou à ton nefesh. Mais il faut te le dire. אתה לא יכול לדעת. אני לא מבין את העולם. אני ממש לא מבין. איך אפשר להגיד, אני רוצה להגיע. זה בריא בשבילך? לא. לכל הסיכויים הרבים ביותר שזה לא בריא בשבילך. הסיכויים הרבים ביותר שאתה מזיק לעצמך. זה יותר מ-50%, זה 60 או 70%, שבאיזשהו מקום אתה לא תתפתח נכון. Tu ne vas pas développer comme il faut. Parce que tu fais un but qui ne développe pas l'homme entièrement. Oui, ככה אומרים את זה בערך, כן? באה התורה, אומר, אני לא צריך ביט. אני לא צריך שום דבר. אני צריך שאתה מתמודד עכשיו עם מה שהתורה אומרת. התורה אומרת לך דבר איפה שאתה נמצא. התורה לא אומרת, אתה צריך להיות ככה. לא, בכלל לא. התורה אומרת, אתה נמצא פה, תעשה כך וכך. ועכשיו אני יכול לגדול איפה שאני נמצא, בלי ביט, בלי יד. אני גודל איפה שאני נמצא, כי משהו, יש לי אתגר, איך קוראים לזה אתגר? J'ai une confrontation avec une chose qui n'est pas confortable. Oui. בבוקר להניח תפילין. לא, עכשיו אני רוצה לרוץ. לא, עכשיו אני צריך להניח תפילין. אז איך אני עושה את זה? אז איך עושים? עושים ככה, אוקיי. לא. עכשיו צריכים לחשוב. איך אני יכול להניח תפילין? ובאמת לחשוב. עכשיו אני מתקשר לבורא. אבל לא בא לי. זה לא מתאים לי. אבל אתה צריך להתמודד. אתה צריך לגדול. להיות יותר גדול. שאתה יכול להתמודד עם זה. Tu dois activer les ressources maintenant. Les ressources qu'il y a en dedans de vous. Tu vas activer les ressources. Toi, qu'il est possible de mettre les tefilines
même que tu ne veux pas. Mais je vois, moi, j'ai des ressources. Ça veut dire, je ne suis pas un Haredi. Là, je suis un Haredi Kacha, qui ça va me développer. Développer dans une façon de naturelle. C'est incroyable. Vous pensez que les mitzvot fait un homme qui n'est pas naturel. Les mitzvot fait un homme qui est le plus naturel. Parce que les mitzvot, toujours, ils parlent à vous dans la situation que vous êtes maintenant. Les mitzvot ne parlent pas pour une situation que toi, tu n'es pas là, comme le but. Non, les mitzvot ne donnent pas un but. Les mitzvot parlent à vous, à la place que vous êtes. Hein? C'est un mitzvot au sort. Aval c'est l'onaïm. Ce n'est pas confortable. Je veux maintenant Havana, you know? אני מעשן Havana, בירה, חול, הוואי, זה מה שאני רוצה. קומפורטבל. והתורה אומרת לא. אין. לא, אין. זה לא קומפורטבל, אבל זה עושה אותך גודל. בחז"ל כתוב, אולי שמעתם לך, כל עשף ועשף שאין לו מלאך שעומד עליו ומכה בו ואומר לו גדל. נכון? On the top, מעל, au-dessus de chaque herbe, de chaque herbe, il y a un ange. מה אתה רוצה לתרגם מלאך? Un ange qui a frappé, qui frappait le herbe et lui dit, tu dois grandir. C'est une éducation pas moderne. Hein? M'a frappé. Oh, assourd. Frapper assourd. אז הכוונה לא להרביץ, לא, אני לא צריך להרביץ לילדים. אבל אם זה רק קומפורטבל, tu ne vas pas grandir. Du confort, tu ne vas pas... Parce que pour vraiment grandir, il doit une chose qui n'est pas confortable. Le confort, il fait la personne להיות איפה שהוא נמצא, וגמרנו, כן? Stagner. Stagner. C'est le confort. אז מה עושים בעולם? Non, pas de confort. Je mets un but. Je fais un but. C'est pas confortable. אתם חושבים לאנשי ספורט זה קומפורטבל? לא. הם צריכים לישון כל יום באותה שעה, הם צריכים לאכול כל יום אותו דבר, הם צריכים 24 שעות להיות מוכן לטפל בהישג של הספורט, נכון? Peut-être que vous avez ri des gens de sport, il dit que je ne veux plus faire le régime, oui, je ne vais plus parce que c'est pas confortable. C'est un but, le but toujours est pas confortable, oui, mais le but il n'est pas pari, comme c'est équilibré, sain. Il n'est pas sain parce qu'un but peut être le רוב הסיכויים, מסתבר, שזה מזיק, je vais me...
fais mal à moi. אז התורה אומרת לא, נכון, אתה צריך להיות לא קומפורטבל, pas confortable. אבל לא pas confortable בגלל un but. pas confortable בגלל שהתורה אומרת עכשיו תפילין. לא, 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 עכשיו תפילין, לא, שצריך להיות כמו מוישה רבינו, או אני צריך להיות כמו רב חיים קניאבסקי, אז השטויות וההבלים, תפסיק. לא, זה שטויות. לא, אין דבר כזה. אני צריך להיות ראובן לויכטר. אבל אם אני צריך להיות ראובן לויכטר, עכשיו, מה יהיה? אוקיי, ברור, אנחנו מחברו ונדעת אותו. אוקיי. שמע ישראל, לא! אתה צריך להתפלל כמו שצריך, אבל לא בא לי, לא טוב לי, לא רוצה. אבל עכשיו אתה צריך, ואז עכשיו אתה גודל. אז הפרקטיקה של תורה עושה את הבן אדם שהוא גודל. לא האינטלקט. האינטלקט זה תמיד יפה. אני יכול לעשות דברים אינטליגנטיים, להגיד דברים אינטליגנטיים עמוקים. אוי, שבא משמר את זה, כניסו כלום. זה פילוסופי de judaïsme, les pensées de... כל מיני, פה היה פה, איך קראו לו? המנהל שלה, לוינס. לוינס. או, לוינס. הוא התפלל פה. הוא התפלל פה? כן. מה אתה אומר? לא הרבה פעמים. כן, אני מבין, לא הרבה פעמים. זה אתה לא צריך להגיד לי, לא הרבה פעמים. אבל בסדר, לוינס היה בן אדם טוב מאוד. הוא באמת, הוא היה מנהל בית ספר. כן? באמת הוא רצה לגדל ילדים. אבל הנקודה היא לא אינטלקטואליזם. היא לא לחשוב שאתה ואני ומה שאתה, אז זה אני חושב וואי ואני מבין. לא, תניח תפילין, בבקשה. מה להניח תפילין? לא להניח תפילין, אז אתה לא יכול לחשוב מה שאתה רוצה. אתה לא יכול, אני רוצה לחשוב מה שאני רוצה. לא. להניח תפילין. je n'ai pas des ressources, vous avez des ressources. Vous avez. On va découvrir les ressources. Et vous avez. Et comme ça, vous pouvez grandir sans but. Sans but. Et vous pouvez grandir dans tous les fronts. Tous les fronts. Je vous dis, c'est la vérité que moi, par une disposition de caractère, je aime de suite d'être moi, pour moi-même, pour moi. C'est la vérité. Lui, il peut dire ça. mon beau-fils, אתה יכול להעיד שאני אוהב להיות לבד, נכון? לך. אני לא רוצה. Mais toute la journée, je parle avec les gens. J'ai parlé maintenant avec votre famille. Elle était heureuse de parler avec moi. Oui. Vous savez pourquoi? Pourquoi j'ai la possibilité d'aider les peuples? Pourquoi? Vous savez pourquoi? Parce que je ne veux pas être avec eux. Pour ça, אם אני רוצה להיות עם אנשים, אני עושה ככה. אני אוהב אותך, איזה חבר אתה. אבל אני לא רוצה לגעת באנשים, אני לא... קוביד. בבקשה, לא. אבל אני רוצה לחשוב עליך. Je veux penser pour vous. Je veux penser qu'est-ce qu'on peut aider la personne que la vie ne va pas comme il faut, comme je peux aider. Je ne veux pas être avec les peuples, non. Je vais aider. Et puis c'est plus effectif.
efficace. plus effectif. Et plus honnête. דבר הזה. אז מילא, אבל זה דבר לא, זה לא קומפורטבל. אני אומר, איפה יש את הבא? אני רוצה עוד אחד, אני צריך ללכת לישון, נכון? אחרי שאני מדבר, אני צריך ללכת לישון, אני לא יכול, אבל אני צריך לצאת מהקומפורט, כי זה מה שדרוש ממנו. כן? ככה זה בין אדם לחברו, ככה זה בין אדם למקום, תפילה. אני צריך למצוא דרך איך להתפלל. Je dois découvrir une façon de faire la tfila que moi je peux identifier. Qui me correspond. Qui me correspond. Oui, qui me correspond. Je dois découvrir une façon de tfila. Mais ça me parle, ça c'est non en correspondance avec moi, que moi je me fais faire la tfila, et c'est, je suis rien du tout. Je suis définitivement rien du tout. Je suis rien du tout. Ça ne va pas. Ça ne va pas. Ça ne va pas chez moi. Non. זה לא הולך. אני לא יכול להתפלל ככה. לא הולך. אבל אני צריך להתפלל. אבל מה שכתוב בספרים, להתפלל זה להיות בטל, אפס. ביטול היש, זה בפריז יש חב"ד, ביטול היש, אני כלום לא, אני ככה עומד בפני הבורא עולם rien du tout, je suis rien. Et puis je vais voir un moment de ce Haïch al-Yadi, Mon voisin. mais toi, tu es vraiment rien. Mais moi, je suis rien. Ça ne va pas. Ça, ce n'est pas en correspondance avec moi. Et puis moi, je dois découvrir comme je peux, quelle est la façon je peux faire la tfila. Je dois grandir dans la tfila, dans une façon qui correspond avec עם הכוחות נפש שלי. אני צריך לעשות את זה. אבל בלי תפילה הייתי שם, הייתי נשאר ככה. ואני גודל, למדן, שיודע ללמוד, איזה גאון, אבל בין אדם לחברו אין, אבל תפילה אין, לא, אני גם צריך תפילה. אני צריך גם לגדול בכל המקום. זה מה שהתורה עושה. זאת אומרת, התורה, הפרקטיקה של תורה. הפרקטיקה של תורה, c'est une façon de grandir qui est plus naturelle. Le plus naturel de grandir, c'est la practicalité de Torah. Et puis les gens dehors de Torah, tout le monde, il y a des problèmes que pourquoi la Torah est tellement occupée avec les détails. Tu dois faire comme ça, et maintenant c'est sauf soit grishme, maintenant c'est צריכים להניח תפילין, ומmaintenant c'est Shabbat, וזה שקיעה, וזה שקיעה, וזה שבת עמוסה, וזה... Pourquoi la Torah est tellement particulière? Pourquoi? La idée de Shabbat, non? La idée de Shabbat. Pourquoi pas je fais... אפילו לא יודע מה זה... סיגר. לא, אבל לעשן, fumer. J'ai fumé une cigare dans ma vie. Oui, une fois. D'un חתן, qui est אליהו גוט, נתן לי סיגריה, זה מה שעשיתי, זהו זה. אבל je vais fumer la panse de Shabbat. Là-bas, non. L'idée de faire le Shabbat comme Hashem a dit, wow,
יופי, לא, איזה, לא, קידוש בבקשה. כן? קידוש. אין מלאכות. כן? On ne va pas faire Lumière. la lumière et toutes des choses comme ça. Pourquoi? L'idée ne va pas faire grandir aucun humain va grandir des idées. Les idées ne font pas grandir la personne. Ça ne fait pas, non. Les idées font grandir des idées. זה מה שזה עושה. רעיון מגדל רעיון, אבל לא בן אדם. הבן אדם לא נהיה גדול. רעיון עושה רעיון יותר גדול. אבל זה לא תורה. התורה רוצה שהבן אדם גודל. הבן אדם. כשמילא התורה רוצה שעושים מצוות מעשיות דווקא. וזהו דבר מאוד טבעי. très naturel. זה מה שרציתי להגיד פה. אני חושב, זה דבר שלא חושבים כך. אנשים לא חושבים כך, נכון? לא חושבים, שחושבים שהתורה זה משהו מאוד יפה, אינטלקטואלי, מאוד יפה. אבל לפרקטיקליטה de תורה, זה pour les חרדים, זה לא, c'est pas pour moi. זה not my cup of tea, non? Non, non. C'est une question de grandir. C'est ça. C'est une question de grandir. C'est pas une question d'être religieux. Pour moi, Torah, ce n'est pas une religion, comme on dit. Pour moi, Torah, c'est une façon de vivre. Une façon de vivre. Mais pas une façon de vivre comme les... avant la lecture. Maintenant, avant la lecture, je vous dis, pour moi, la Torah, c'est une façon de vivre. Vous pensez, oui, celui, il est tellement craché au caput, you know, tellement broken, you call that. How do you call it in English? Cassé. Tellement cassé que pour lui, il est une façon de vivre. Hein? Car, non, c'est une façon de vivre comme ça. עם כל החיים, עם כל הכוחות, ועוד יותר. כי התורה אומרת לי מה לעשות. Une façon de vivre la Torah. C'est là une façon d'être religieux. Ok? זה מה שרציתי, אני חושב שזה מספיק לעכשיו. זה מה שרציתי להגיד, אפשר לשאול, אפשר לשאול מה שרוצים, כן? אני מקווה, ça c'était... Vous avez compris, je ne peux pas dire des choses en français, mais j'ai essayé. Très bien. 40 שנה לא דיברתי צרפתית, אוקיי? 40 שנה, נו. תודה רבה, ברוך הבא לצרפת. מה אומר שהדברים כל כך טבעיים, ואני מבין את זה 100%, השאלה היא, למה צריך לומר את זה? למה כל כך קשה לשמוע את זה, וצריך לעשות מאמץ ענקי להגיע למסקנה הזאת, שהיא בעצם הכי פשוטה שבעולם. ואיך לומר שצריך רבנים שיגידו את זה בכלל? כי יש טראמפ כל כך גדול, שאם 95% נכנסים לבור, איך אפשר לומר שזה כל כך טבעי? אגיד לך, יפה, הוא שואל טוב. הוא שואל טוב, אני נהנה מזה. Il a demandé comme ça. Toi, tu dis en français. אני לא צריך לתרגם אותו. מה? tu vas dire en français. La Torah, c'est censé épanouir un être. Plutôt, ça encadre l'épanouissement, ce que j'ai compris. Comment se fait-il qu'il y ait besoin de le dire? Comment se fait-il qu'il y ait besoin d'en parler? Comment se fait-il que ce soit quelque chose qui vienne finalement de façon pas si évidente que ça, du tout, et que dans le monde religieux en général, on peut observer, ça c'est mon expérience personnelle, que énormément de gens tombent dans le piège.
Et pourquoi il y a besoin d'un chiot pour dire des choses aussi évidentes en fait? Ok. Si on suit, c'est pour ça qu'il y a un piège dans la religion, etc. C'est pour ça que le Rav veut écarter aussi l'idée de religion. Ok. Je vais répondre avec une illustration de ça. Et cette שאלה מצוינת. Moi, j'ai demandé moi-même cette question dans un autre contexte. Ici en France, vous avez eu maintenant, je ne sais pas qui est les gens qui fait des livres, mais il y a eu Molière, il y a eu Victor Hugo. Victor Hugo, collègue. Je me demandais pourquoi la Torah n'a pas une histoire des livres, des sipurim, des romans ou prose. Pourquoi pas? Si on va étudier le Midrash. Le Midrash, il est il est 3 ou 4 lignes, 3 ou 4, et après 4 lignes, vous-même devez penser et faire les choses plus, développer les choses. Pourquoi? La littérature est un moyen d'influencer les peuples très fort. Oui? Ici, en Amérique, c'était d'autres Tom, Oncle Tom. En Amérique, on a fait les peuples, les slaves. La case de l'oncle Tom. La case de l'oncle Tom. Okay. Ça, c'était une littérature c'était la cause de finir l'esclavage. Avadim. Les Morim. Pourquoi la Torah n'a pas la littérature? Pourquoi pas? Pourquoi n'a pas la littérature? Wow. Laissez-moi penser. Quelle est la différence d'un film et d'un livre? Le film, il dit ça, il donne un message, et le livre donne un message. Quelle est la différence? La différence du film, c'est chez toi, tu ne dois pas faire un effort de recevoir la message. Mais dans un livre, on doit faire un effort. On doit imaginer les places. On doit penser à ce que c'est fait dans le film. Non, on ne doit pas faire. Dans la distance de film pour un livre, c'est la distance de livre d'une Midrash, de la Torah. Parce que la Torah ne veut pas influencer des peuples. La Torah la Torah veut building, construire des peuples, des gens. Construire des gens, pas influencer. La littérature fait une influence. La Torah ne veut pas influencer. La Torah veut construire. Construire. Je veux construire vous. Ça peut être fait seulement seulement que toi, tu vas penser, non moi. Dans la littérature, moi, je pense. Et moi, je fais les choses plus riches. Moi, je fais ça. Et puis, ça va influencer vous.
vous avez consumé les pensées de la littérature, vous consumez les pensées, et puis ça influence. Vous dites, waouh, c'est Nahor, il a dit quelque chose de très intelligent, c'est vrai. La Torah ne veut pas ça. La Torah dit une chose, et ça c'est cryptique, ça c'est sans glibassar, haute dalle. C'est très. Sans chair. Sans chair. Très beau. Très pauvre. קצת פלאש. כן, כלום לא, כן, קצת, מילה אחת, אפילו מילה אחת, mais toi tu dois penser, et si toi tu penses, toi tu construis toi-même, mais si moi je pense, toi tu ne vas pas construire toi-même, tu vas être influencé par moi. תורה לא רוצה את זה, ובגלל זה ככה. כבוד הרב, נכתבו אולי 100,000 ספרים מאז כתיבת המשנה, יש לנו ספרות ענקית, ואז ברור שיש לנו גם כן ליטרטורה, ושאנחנו גם כן מושפעים מאוד מאנשים שחשבו בשבילנו. אז אולי אם נלמד את המדרש, ברוטו, אני מבין, אבל ברור שאנחנו מתחת השפעה כלשהי. לא, אבל זה לא ליטרטור, לנו אין ליטרטור. אין לך ספר קריאה של ראשונים. יש לנו מוסר, יש לנו מחשב. אבל זה לא ספר קריאה. זה לא ספר קריאה. זה הבדל גדול בין ספר קריאה לספר לימוד. זה הבדל גדול. זה הבדל גדול. ספר קריאה זה ספר קריאה, אתה קורא. ספר לימוד אתה לא יכול. אתה צריך לדייק, לחשוב עוד פעם, מה הוא רוצה בדיוק, מה המילים. אנשים לא קוראים ככה ספר קריאה. ויקטור הוגו, אתה לא אומר, אז למה הוא משתמש במילה הזאת, ולמה במילה אחרת, ומה הוא רצה פה. וכל ספר ככה אתה לומד. אתה לומד כמו שאתה לומד תורה, זה גישה אחרת לטקסט. הגישה של לתורה זה לא ליטרטור. הגישה לתורה זה לימוד, לא ליטרטור. זה משהו אחר. אבל ליטרטור זה מאוד, מאוד חזק. למה אין ליטרטור? למה יש רק לימוד כל הזמן שצריכים ללמוד, לחשוב, לדייק ולהשוות? למה צריכים את זה? כי רק ככה אפשר להיבנות. אני רק יכול לבנות את עצמי ככה. לקרוא טקסט זה לא עושה את זה. אני צריך לבנות את עצמי, לחשוב בעצמי. זה מה שצריכים. זה חלק מהבניין. אוקיי? וזה מה ש... כן. אבל מה שאין מטרה, ביהדות הכל מעשים שצריך לעשות עכשיו, והזמן במעשים וצריך רק לדעת איך עושים את המעשים. אבל כשאני הולך להתפלל, או כשאני לומד, או כשאני רוצה לארגן איזה משהו בעתיד, כאילו בחיים הדתיים, אני צריך מטרה. מה זה להתפלל? אז זה יכול להיות 20, כאילו, הרבה רמות של כוונה ואיך אני יכול לדעת האם הרמה הזאת של כוונה, כאילו אם יש מטרה, יכול להיות שזה מטרה טובה, יכול להיות שזה לא מטרה טובה. ובתלמוד תורה גם כן, אם אני לומד כל היום, כל הזמן, בלי הפסקה, זה באיזשהו שלב זה יזיק לי. ואני גם צריך לדעת כאילו איפה לשים את המטרה הזאת. אז יש שאלה, איך מתמודדים עם שאלה של מטרה שצריך לשים לעצמו בפרקטיקה הזאת? זה השאלה, אם אני צריך לשים מטרה או לא. אבל יש, אם אני בא להתפלל, אני רוצה משהו, אני אתפלל. אוקיי, je vais expliquer. כשאני מתפלל, אולי תרגום. La question c'est, même dans la vie juive de tous les jours, il y a un moment où il faut se fixer un but. Par exemple, quand on prie, et ben, on va prier, on peut avoir une kavana, plus ou moins de kavana, on peut faire plus ou moins d'efforts pour avoir cette kavana. Quand on étudie, ben, on peut avoir différents buts. Enfin, on peut faire plus ou moins d'efforts pour arriver à quelque chose. Donc il faut se fixer. Donc
on ne peut pas échapper au fait qu'on doit se fixer, qu'il y a des buts en fait, on veut quelque chose. Et alors comment on fait pour... et à ce niveau-là, c'est sûr qu'il y en a qui sont bien et il y en a qui sont moins bien. Quelqu'un qui veut, par exemple, quelqu'un qui veut étudier tout le temps, bon ben il y a un moment où chez les gens du commun, ouais, ben, il va avoir des problèmes. Donc, enfin, plein de problèmes différents. Et ou bien quelqu'un qui prie, ben, il y a un moment où il ne peut pas prier 1000 heures aussi. Enfin, il y a un moment, même point de vue concentration, on doit s'arrêter. Enfin, on s'arrête quelque part. Soit il y a de la frustration, soit il y a un moment où on veut quelque chose. Et alors comment se fait là aussi, c'est un peu combien on va soulever. Ok? אז אני רוצה לענות על מה שהוא אומר. נעשה בצרפתית. הנקודה, זה comme ça. Par exemple, la tfila. Je vais faire la tfila. Moi, je ne fais pas la matara, là. Le but. Objectif. Le but. Le but, או משהו כזה, אני לא עושה את זה. לא, je ne fais pas. Je pense qu'est-ce que c'est la définition plus bassiste, Minimal. la définition plus bas, Minimal. la définition minimale de tfila. La définition minimale de tfila, c'est je veux parler avec Hachem il y a un intérêt à moi. Il est intéressé à moi. Tfila, c'est מבוסס שהוא מעוניין בי. Je parle avec quelqu'un qui a un intérêt à moi. C'est ça. C'est ça. Ce n'est pas un but. C'est la chose que je fais. Ce n'est pas un but. Et maintenant, je dois... אני צריך לעשות את זה, אני צריך להתמודד עם זה. מה זה להתמודד בצרפתית? Se mesurer. מה? Se mesurer. Mesurer. Okay? Mesurer, dans chaque situation je suis dedans, comment je peux parler avec Hachem qui a un intérêt à moi. Et maintenant, moi, j'ai un problème de parnassa. C'est une autre avodat Hashem, אם יש לי בעיה בפרנסה, או יש לי בעיה ברפואה, או יש לי בעיה במשהו אחר, אז זה משנה משהו, איך אני יכול לעשות את זה? כשאני אומר, השם מעוניין בי, ואני מדבר איתו, זה מה שאני עושה, זה לא ביט. עכשיו, אם אני מקובל, אם אני למדתי קבלה, אז אני עושה את זה עם כל מיני שיימס למיניהם. אבל אם אני בן אדם פשוט כמוני, אני פשוט עושה את זה שאני מדבר איתו ורוצה שהוא יהיה מעוניין בי. זאת אומרת, כל הדברים, גם לימוד תורה, אותו דבר. אני רוצה להבין מה הוא אומר. דהיינו, je sais pas comment traduire ça. La façon de faire l'avoda, comme on a discuté maintenant, la façon c'est toujours la définition plus basse, plus simple. La définition plus simple de la chose que je vais faire. Tfili, tzitzis. La définition plus simple, mais moi, je vais découvrir quelque chose dans moi, non dans la kavana shel tfila. C'est pas ממני, אני גודל בעצמי. C'est לא בכוונה בתפילה. Il y a des ספרים qui sont écrits בכוונות, בלי סוף, אבל זה תמיד אני צריך להתמודד עם מה שיש מולי. והדבר בלי מים, בלי... לא שמעתי תשובה למה שהוא שאל. הוא שאל אם בסוף להיות אדם טבעי בעצמנו
למה צריך שיעור עם מאמץ כדי להגיד את זה? זה היה צריך להיות... למה החרדים ככה וככה וככה, אם זה כל כך מפתח את הפנימיות של בני אדם? אם זה היה כל כך... זה השאלה. זה השאלה שלו. זה חלק מהשאלה. C'est אם זה השאלה, c'est כך. La question est pourquoi on doit faire un effort de lui, de suivre lui-même. Si c'est naturel de suivre, d'être moi-même, on ne doit pas faire un effort. C'est la question. Ça te... מה? יש לזה. למה הפשטות של החיים של בן אדם שחי בתורה ומצוות, שהוא שבוי מהתורה ומצוות, לא שהוא חי בתורה ומצוות? זה לא הפשטות. זה לא הפשטות. אני אומר שממה שראיתי, אני אומר שהרבה אחוזים מאוד גדולים של האנשים נשברים על ידי הדת ולא נפתחים. לא ניגשים לרום, מה אני אעשה? אתה שואל, אני אומר לך מה צריך להיות, מה? אבל זה, לא, c'est une question de je ne pas dire, מה אני אעשה? מה אני אעשה? אבל אני אומר שזה לא דבר שמגיע בפשטות. זה מגיע מאוד בפשטות, אם אתה עושה את זה. מאוד. אם אתה עושה מה שאני אומר, הוא מגיע בפשטות ממש. ממש. אם אני עושה מה שהרב אומר, אבל אם אני נכנס לישיבה ואני פשוט... מה אני אעשה? אתה שואל על אנשים, אני רק יכול להגיד מה שאני יודע. אני לא יכול להיות אחראי על כל העולם כולו, אני רק יכול להיות אחראי על מה שאני יודע. תאמין לי שאני בן אדם, je suis un homme, אני לא יודע, אני אוהב דברים שאולי אתם לא אוהבים את זה כל כך. אני אוהב כל מיני דברים בחיים. מישהו אוהב מוזיקה קלאסית? כן? Vous aimez? Vous avez un très talent, un grand talent à harpsichord. אתה יודע מה זה harpsichord? צ'מבלו. ז'אן רונדו. פרנסה. כן? שמעת פעם? וואי. אתה צריך לשמוע הגולדברג של רונדו. גולדברג של באך, נכון? שאיכשהו מזגן. זה לוקח שעה 43 דקות, משהו כזה. אבל הוא יודע לנגן. יאללה. אתה אוהב את זה? לא. אני אוהב את זה. אני חרדי? כן. אני אוהב דברים כאלה. ביטול תרא. לא. לא. זה לא ביטול תרא. זה טעות. זה טעות. זה טעות. אני מסכים עם זה, אבל זה מה שנאמר, זה מה ששומעים. בסדר, מה אני אעשה? אני לא אחראי על מה שאנשים אחרים אומרים. אם זה היה פשוט, זה לא היה אמור... אני מבין, אבל אני לא אחראי מה שאנשים אומרים. אל תבוא ככה. אני לא אחראי על מה שאנשים אומרים. זה מה שאני אעשה. Je n'ai pas arrivé là-bas d'expliciter toutes les choses qu'on dit aujourd'hui à Bnei Brak et à Yerushalayim. Je suis venu expliquer ce que Reuven Leuchter אומר. זהו, אין יותר אחריות. זה מה שאני יכול להיות אחראי, מה שאני אומר, לא מה שאחרים אומרים. אבל אפשר לתפוס שמשהו פשוט אם אני רואה שכל העולם כולו לא חושב שזה פשוט. כן, לא. לא נקרא שאני הולך בכיוון אחר מאוד הסתר. לא, לא. ואני רואה שכולם הולכים. אני חושב שהתורה מאוד פשוטה. זהו מה שיש, אוקיי? זה מה שרציתי להגיד, מקווה שזה היה מעניין. J'ai fait un effort de parler le français. וואי. נו, מה? מה ההבדל בין המושג של מחשבה, יש מחשבה בדרך, נכון? כן. מושג של מחשבה. והרב דיבר על עניין של מחשבה, שמחשבה רק מגדל עוד מחשבה וזה. לא הבנתי מה העניין של זה. צריך מחשבה כמה... ודאי צריך מחשבה. אני חושב שאני מוסר שיעורים על זה, נכון? מוסר שיעורים על כל מיני דברים. אבל זה תמיד גם למעשה. אבל למעשה בצורה אחרת. אז זה אני לא יכול להסביר עכשיו איך זה הולך. נכון, הוא מכיר אותי קצת, זה קצת חידוש, נכון? ככה ללמוד. אבל אני יכול ללמוד לך דברים שהם מאוד ככה, בשמיים.
אבל לא, אני לומד את זה שזה דבר פשוט. ככה אני לומד. זה איך שאני לומד. נכון? יש גם עניין ללמוד תורה, בתור להבין מה הוא אומר. כן, כן. אבל אני חושב שאני עושה את זה גם כן. אני אוהב לקרוא, לא? מה הוא רוצה, מה הוא אומר. אבל אחר כך זה גם נכנס למים. זה כבר... אתה רוצה להיות פה עד מחרתיים? לא. כן, מה יש? נקודה אחת. הרב אמר שיש הבדל בין התורה שבונה את האדם, אם הבנתי טוב, והליטרטור שרק משפיע. יפה! אבל להיות מושפע, גם כן צריך בניין. אני לא, je suis pas passif, כשאני קורא... vous avez... כן, יפה, הגדרה יפה, טוב, יפה. ולליטרטור, peut-être, vous savez, il y a eu un jeune homme, un homme qui a Goethe, Johann Wolfgang von Goethe. Il a écrit un livre qui s'appelle Das Leiden des jungen Werthers. Ça, c'est un roman. C'est un roman en allemand. Un roman Das Leiden des jungen Werthers. En fin de ce roman, il fait suicide. Hein? Ça avait une influence dans toute l'Europe. Et après ce livre était publiqué, il y avait une gale chez le suicide. Voilà! הנה, ça influence, זה לא בונה. בגלל שזה לא טוב. לא, בגלל זה לא טוב, כי זה מה שעושה, זה פשוט דוחף את הבן אדם לאיפה שאני רוצה. לא בגלל שהוא החליט, זה דוחף אותו. עושה ככה, ככה. זה לא ליברה. זה הליטרטור. הליטרטור עושה ככה. התורה לא רוצה. התורה רוצה שאתה עושה את זה לבד. אוקיי? עד כאן, בשביל היום מספיק. תודה רבה. sei gesund. Galtung. לא לישון, לא...